טוב, אירוע קשה מאוד בעלי, פיגוע ירי, ארבעה נרצחים, השם מקום דמה. עכשיו, בחיים, יש דברים שיש לנו שליטה עליהם, ויש דברים שאין לנו שליטה עליהם. אין לנו שליטה עם איזה חיזבלונר, החליט להעיף לנו טיל על הראש, ואין לנו שליטה עם איזה צלף יחכה לנו במערב, ואין לנו שליטה מה הממשלה תעשה או מה הממשלה לא תעשה. אבל מה כן יש לנו שליטה? יש לנו שליטה שאם חס וחלילה, איזה נבלה או איזה כמה נבלות נכנסים לתוך חומוס, לתוך בית כנסת, לתוך סופר ומתחילים לגרות לכל עבר, זה כן יש לנו שליטה. יש לנו שליטה איך אנחנו נגיע לשם, אם נגיע מוכנים או שלא נגיע מוכנים. וכאן אתם יכולים לשמוע, קבוצה מאחורי האימון של חבר'ה תותחים שבאו מכל הארץ כדי להיות מוכנים שאם חס וחלילה יש אירוע שידעו להגיב עם האקדח. אז אם יש לכם נשק, אתם רוצים לדעת איך להשתמש פה, אתם לא רוצים לדעת שחלילה ברגע האמת להגיד שאתם שומעים ירי חס ושלום, להגיד וואי חבל שלא התאמנתי, חבל שהשארתי את הנשק בכספת לעלות אבק, חבל שלא התאמנתי איך לטפל מעצורים, חבל שלא התאמנתי איך לפגוע במטרה ולא חס וחלילה במישהו אחר. ולכן חבר'ה תותחים פה, אתם יכולים לראות קצת מאחוריי, בואו נראה אם אתם רואים קצת, אתם יכולים לראות שם בחבר'ה תותחים באו מכל הארץ כדי להיות מוכנים. אז אם יש לכם אקדח, אנחנו צריכים כמה שיותר יהודים חמושים, מוכנים וחדים, כדי שאם חס וחלילה האירוע הבא יתרחש, בעזרת השם הוא יסתיים כמה שיותר מהר. אז קודם כל, כל הכבוד לגיבור, לגיבורים שחיסלו את הנבלות, ושיהיה רפואה שלמה לפצועים, ונקווה שהממשלה באמת תעשה את מה שהם צריכים כדי לעצור את הטירוף הזה. אז שיהיה שבוע חזק לכולם, ורק טוב.